שמואל קראוס, מכירים אותו אולי מהביצוע האלמותי של אריק לוין. זה קורה שהדרך מתמשכת, זה קורה יש ללכת ללכת, שום דבר לדומה, לא שנה לא שבוע, יש לנוע לנוע ולחשוב שהייתי יכול לחזור על הכל, אבל בן אדם זה קורה, זה קרה שהדרך התמשכה לי, זה קרה לא ידעתי איך זה בא לי, שום דבר לדומה, לא שנה, לא שבוע, יש לנוע לנוע ולחשוב שהייתי יכול לחזור על הכל, אבל בן אדם זה קרה, שום דבר לדוע, לא שנה, לא שבוע, יש לנוע לנוע ולחשוב שהייתי יכול לחזור על הכל, אבל בן אדם זה קורה.